מבינים, אנחנו מדברים על הנושא שאנחנו מטפלים בו היום הוא הנושא הראשון, שהוא אולי צריך להיות סרטה נקרא 2-2, זה כבר נושא יותר מתקדם, ואין ספק שזה אירוע למבינים בלבד. צפינו גם שזה יהיה אירוע שיותר מצומצם בתפקוד, זה לא רק אירוע לפנס ולפופולר סיינס, אז
דוגמה להזמנה בוושינגטון, בקבוצה שלנו בסן פרנסיסקו, בסיום פרוטלי, כמו שעבר. הקבוצה בסיום פרוטלי זה משהו מעניין, גייסתי, זה בזכות זכות השנות, גייסתי מישהו שיראה שם את הקבוצה, ואני באופן אישי, מעט מעט אני רוצה לעבוד, אני רק מתקנא בו, כי זאת קבוצה בסן פרנסיסקו, זה כאילו הרבה המציאו של הנושא הזה, הוא עושה אירועים כל שבועיים שלושה, הוא לא מצליח לעמוד בפלט ובכמות החמורות באותו חצי. ובאירוע האחרון, הייתה לנו תקופה של איזה 150 אנשים, זה ממש קצר ויפה. שומעים אותי כולם, מה? Center of the project,
אני קורא את זה, ואני רואה את מאמר יותר אבסטרקטי, סיפור איזשהו קייס סטאדי מדהים על ההתנגשות הזאת של תרבות ההייטק, תרבות ה... כאילו להוציא מהר, להתקשר מהר, ולעשות את האינטראציות, ותרבות עולם תעשיית הרכב, שזה כאילו מזרח למערב, שחור ולבן, ביבי וגנץ, כאילו זה... זה לא עובד ביחד, זה לא מתאים באופן טבעי, וטסלה, אילון מאסק, כל התרבות הבאמת האליטיסטית ברמ"ח איבריהם, שלוקחים חברת רכב, ואיך זה נראה, ואיפה זה קורה, ואיפה זה לא עובד כמו שצריך, זה מתאים. עוד ספר שבני מציע לך, ולא קראתי את כולו, אבל בגלל שזה ספר שמדבר על איך זה לעבוד את תעשיית הרכב, אז עוד לפני שקראתי אותו, אני כנראה יכול להגיד שזה הספר הטוב מסוגו, כנראה שהוא היחיד מסוגו. אז אני מתכוון להמשיך לקרוא את הספר, והוא מועמד להוציא אותו בשיתוף המימון וההוצאה שלו בשיתוף המאיחוד האירופי, מה שהופך אותו לזמין ברשת. אז שתף את זה גם כן אחרי האירוע ומעניין, מי שרוצה להתחיל אחרי דברתי מספיק. האירוע שלנו היום, שלנו בעצם שני אירועים, בני ובן ולנס, הסביר את יותר עצמו על החפר, אירועים הוא מנהל פה משקשור סייפטי בפרט, תהליכים, והתוצאות, ונועה שהתעסק למנכ"ל של חברת קיבוץ בתחום של עטה. אין הרבה סטארט-אפים שלא מתחילים בתחום ולא מגיעים את עטה, ולא מעט הם נעזרים בפועל ובשירותים שלהם. ונועה מהניסיון האישי שלו בתחום בצבא ובעבודה של הסטארט-אפים, זה היה גם והרבה ידע, ובחלוקה לא מתמקד יותר באזורים היותר חדשים, אני אומר, של ההתפתחויות האלה, שנוגעות יותר לאזורים של תחנה ברכב,